לכל החברים שלי, אלה שבאו ואלה שלא באו, אני מאושר. יום הולדתי זה, קיבלתי את המתנה הכי גדולה שיכולתי לקבל. א', הבת שלי הנהדרת לימור הגיעה ליום ההולדת והכירה את המשפחה של החברה שלי, שהיא הבת הזוג שלי, שאני הולך להיות איתה גם בגלגול הבא, ואני מאושר באדם, פשוט מאושר באדם. אהבתנו היא להבה שהגיעה עד לשמש ואין חזרה, זאת אומרת המקסימום שאפשר לבקש. שדבר נוסף, אני מקבל בריאות בזכות השכינה, ואני מודה לשכינה שהביאה אותי הלום ונותנת לי חיים. דבר נוסף, אני לא אומר את זה לפי מספרים, זה שאמא שלי עברה את הניתוח ואני מאושר באדם שהיא גם הכירה את אהובתי, ואני מקווה שבעוד 9 חודשים שתהיה חתונה, אמא שלי תהיה זוהרת כמו שהיא עכשיו זוהרת שקיבלתי את אהובתי. אני מודה לכולם על המתנות, על השמחה, על האהבה שעטפתם אותי, ואנחנו ממשיכים לאכול ולסבוע, ואחר כך תהיינה התוכנית האומנותית, וברקע יש לנו בטלוויזיה, תעשה הפסקה, פאוז רגע, פאוז. ופה אתם רואים על מסך הטלוויזיה את כל הסרטונים של תאילנד, אחד אחרי השני, בפלייליסט, 230 סרטונים, משהו כמו 4 שעות. כל אחד יכול לראות את זה ולהיות כאילו בתוך הטיול שלנו. אוקיי, אז תודה רבה לכולם. סגור.